בפרשת וירא כתוב, וירא אליו השם באלוני ממרא. וישא עיניו וירא בני שלושה אנשים מצבים וירץ, וירא וירץ לקראתם. מה הייתה המציאות? אברהם אבינו היה שלושה ימים אחרי המילה, בדרך כלל לא מרגישים טוב אחרי שלושה ימים, אחרי המילה. הקדוש ברוך הוא בא לקיים מצווה, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מקיים את התורה, מקיים מצוות, בא לעשות ביקור חולים, לקיים מצוות ביקור חולים, לבקר את אברהם אבינו. והנה אברהם אבינו רואה שלושה אנשים עומדים. ומי זה ערבים? חז"ל אומרים שהוא בכלל חשב שהם ערבים, בדואים, גויים שמסתובבים, עובדי עבודה זרה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, תמתין, אני הולך לקיים מצוות הכנסת אורחים. שואלים שאלה, האם כשהקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו זה גילוי שכינה, האם מותר לאברהם אבינו לעזור וללכת לקיים מצוות הכנסת אורחים? מכאן לומדים שגדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה. שואלים את השאלה, מדוע באמת הכנסת אורחים גדולה מקבלת פני השכינה? יש בזה יסוד מאוד גדול. הכנסת אורחים זה אברהם נותן להם, נותן להם אוכל, נותן להם שתייה, נותן להם מקום לנוח. זה עבודה של נתינה, נתינה לזולת. כאשר הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו, אברהם אבינו מקבל נועם גדול מאוד, אור רוחני מאוד גדול הוא מקבל. זה בחינה של קבלה. כל עבודה של נתינה יותר גדולה מעבודה של קבלה. פירוש הדבר שהעבודה שלנו זה ללמוד מאברהם אבינו, עמוד החסד זה עמוד הנתינה לזולת. ככל שאדם זוכה יותר לתת לזולת, על ידי זה הוא זוכה יותר להתקלל בבחינה, בשורש של אברהם אבינו, שזה נקרא עמוד החסד, ואין גדול אצל הקדוש ברוך הוא יותר מאדם שעושה חסד עם האחרים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.